חוץ <חוצה> מהשגעון של פאה נוחית, שזה נהיה היום שגעון שם ורחם, דבר כזה היה פעם בספרדים, הרי אני ביררתי את העניין. הסערות שמביאים לפאה נוחית, רובם ככולם שיער שמגיע מעבודה זרה. זה כמה, נחלם עקבות תורתו הרב גרוס, זה לא שדיברו על זה שזה שערות של עבודה זרה. הרבה הרבה, אשכנזים, ליטאים, חסידים, הפסיקו לחבוש פאה נוחית, אשריהם ישראל. הם הולכים כולם עם מטפחת. איזה יופי היה. פתאום בא הגרוס הזה, והתיר את הפאה, ואז חזרו בחזרה. אני ביררתי את הנושא, טוב טוב ביררתי, דרך כל מיני אפשרויות. התברר לי במאה אחוז שזה מגיע משיער של עבודה זרה. אדם שקונה פאה נוחית בבית, אחר כך לא יגיד למה יש לי צרות, למה יש לי דברים, הנה יש לך עבודה זרה בתוך הבית. טוב, אז זה ככה, לצערנו הרב, ככה הוא עשה וג... וגרם לנו לקלקול. הם הפכו את הוויכוח הזה של פאה נוכחית לויכוח בהשקפה כביכול אישה שהולכת עם מטפחת היא מזרוחניקית כביכול זה חרדי צריך להיות פאה נוכחית איזה שטויות אלו זה אדם שהולך עם כיסוי ראש זה בנות לא ישראל צנועות מה התורה התכוונה? הוא פרעה את ראש האישה מכאן למדנו צריך אישה צריכה להיות כיסוי ראש של צניעות. התורה התכוונה צניעות כזו פאה כזו התורה התכוונה בואו, סתם שכל היגיון חוץ מהפוסקים שאנחנו הבאנו סתם גם היגיון למה בטעו, הרבה חשבו ששתי גיבורים מתיר לצאת רשות הרבים בפעיה נוכרית וזה טעות, זה לא נכון הוכחנו את זה בבלקות אוסף, שבת כך א' חלק שלישי בדיני ההכנה לקידוש ששתי גיבורים התיר רק לצאת לחצר עם פעיה אבל לא התיר ברשות הרבים הבאר שבע ועוד אחרונים שככה הבינו מדבריו לא שמו לב לדבר הזה הוא התיר רק לחצר, לא לרשות הרבים אז גם ההיתר הזה כולו מפוקפק We're very excited to offer you the new the Hashem app 3.0 It's a newer, faster app full of Torah, lots of Kedusha by uh, the shiurim that we do, myself, Rabbi Efraim, Rabbi Chaim uh, where you'll have uh, also newer features where you're able to use the app uh, while you're using other applications on your phone, you'll be able to share the, uh, the lectures directly from the app You'll be able to donate online and support our queue and our Torah work that we're doing. And the most exciting feature is that you'll be able to actually ask questions directly on the app and get answers from the rabbis directly from the app. This is something unprecedented, and Babu Hashem will be able to offer it. Thank you again for all of your support. Check it out. Make sure you have the kosher Torah that uh, will re-energize your neshama each and every single day. Call to Bechab Aslach.